Shabbat Para, lecture de la Torah du deuxième Sefer Torah. Vaidaper Adonai El Moshe ve El Aharon Lemor Zot Hukat HaTorah Asher Tziva Adonai Lemor Daber El Bene Yisrael Veikhu Elecha Fara Aduma Temima אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עול ונתתם אותה אל אלעזר הכהן והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו ולקח אלעזר הכהן באצבעו והיזה אל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים ושרף את הפרה לעיניו את עורה ואת בשרה ואת דמה על פרשה ישרוף ולקח הכהן עץ ארז ואזוב ושנית הולעת והשליך אל תוך שרפת הפרה וחיבס בגדיו הכהן ורחץ בשרו במים ואחר יבוא אל המחנה ותמה הכהן עד הערב והשורף אותה יחבס בגדיו במים ורחץ בשרו במים ותמה עד הערב ואסף איש טהור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה במקום טהור והייתה לעדת בני ישראל למשמרת למנידה חטאת היא וחיבס האוסף את אפר הפרה את בגדיו ותמה עד הערב והייתה לבני ישראל ולגר הגר בתוכם לחוקת עולם הנוגע באמת לכל נפש אדם ותמה שבעת ימים הוא התחטא בו ביום השלישי וביום השביעי יתאר ואם לא התחטא ביום השלישי וביום השביעי לא יתאר כל הנוגע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא התחטא את מקדש אדוני את משכן ונחרטה הנפש ההיא מישראל כי מנידה לא זו רק עליו תמי יהיה עוד תומעתו בו זאת התורה אדם כי ימות באוהל כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל יתמע שבעת ימים וכל כלי פתוח אשר את צמית פתיל עליו תמהו וכל אשר יגע עד בני השדה בחלל חרב או באמת או בעצם אדם או בקבר יתמע שבעת ימים ולקחו לתמה מעפר שרפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי ולקחו
לקח עזוב וטבל במים, איש טהור והיזה על האוהל ועל כל הכלים ועל הנפשות אשר היו שם ועל הנוגע בעצם או בחלל או במת או בקבר, והיזה הטהור על הטמא ביום השלישי וביום השביעי, וחיטאו ביום השביעי, וחיבס בגדיו, ורחץ במים, וטהר בערב, ואיש אשר יטמע ולא יתחטא. ונכרתה הנפש ההיא מתוך הקהל, כי את מקדש אדוני תימא מנידה, לא זורק עליו תמהו, והיית להם לחוקת עולם, ומזה מהנידה יחבס בגדיו, והנוגע במהנידה יטמע עד הערב, וכל אשר יגע בו הטמא יטמע, והנפש הנוגעת תטמע עד הערב.